תארו לעצמכם שבדרך למעלך לראות משחק כדורסל של הפועל ירושלים, או סתם בדרך לקניות בקניון, אתם יכולים לעצור באמצע העיר, להיכנס לתוך שמורת טבע נפלאה ולראות להקת צבעים. נשמע כמו חלום? שלום לפזית שווייד, מנהלת קהילות בחברה להגנת הטבע. שלום וברכה. חלום או מציאות? חלום שהופך למציאות אחרי הרבה מאוד מאמצים, עם הרבה מאוד תושבים, עם הרבה מאוד עזרה. הנה זה קורה. מה זה קורה? עמק הצבעים? עמק הצבעים הוא עמק מקסים שנמצא בלב ירושלים. הצבעים נחלעו לשם מכל מיני סיבות שלא ניכנס, אבל שוב... עברו שיקום? זה צבעים שעברו שיקום, טיפול או איך? לא מדויק. זה צבעים שנחלעו בעיקר בגלל הכבישים, כביש בגין, כביש גולום, כבישים גדולים שהלכו וקטעו את הרצף, ושהיה פעם רצף טבעי כשירושלים הייתה מאוד מאוד קטנה והיו לה הרבה מאוד שטחים. נשאר להם המון שטח יחסית, והיה להם טוב, וכשהם רצו לחצות את הכביש הם נדרסו. אז לצערנו מלהקה של 30 פריטים נשארנו היום עם כמה בודדים, אבל אנחנו גם בעתיד, יחד עם רשות שמורות הטבע, נשקם את העדר, נביא כל מיני צבעים ש... אני יודעת שנלחמתם לא מעט כדי שהדבר הזה יתממש. נכון, אבל מה שיפה זה שזה לא מלחמה לשם מלחמה, אלא כמובן המלחמה הייתה בשביל לעצור את, את כל הבנייה המסיבית שרצו לעשות שם. ואחרי שגמרנו להילחם, הבנו שמה שחשוב זה בעצם ללכת עם החלום. ואם רוצים להגשים חלום, אז צריך לשנס מותניים, להתקבץ יחד, לעבוד ביחד, ביחד עם הרבה מאוד תושבים. עכשיו, זה כבר פתוח לאנשים? זה כבר פתוח למטיילים? איך זה עובד? כרגע זה דווקא בתקופה שעדיף שפחות יגיעו אנשים, כי עושים שם הרבה מאוד שיקום ומסתירים, יש שם אגם יפה, יש שם מרכז מבקרים שכבר התחילו לעשות בו דברים, אבל כיוון שהוא נמצא עם המון המון תושבים מסביבו, אז אנשים גם נכנסים היום לעמק. והיית מעדיפה שמה, שאנשים יחכו, תסבירי, הרי אנשים עכשיו שומעים אותך, מתים להגיע. איך זה עובד או איך זה יעבוד בעתיד? בעתיד זה באמת יהיה פתוח ומזמין את הקהל להיכנס, לבוא, לבקר, להיות, להשתתף בכל הפעילויות. ואת אומרת בשלב הזה יש הסתגלות, אז תמתינו. בשלב הזה רואים את העמק יפה, אפשר להיכנס לחלקים ממנו, אבל כדאי לשים לב לשילוט ולהמתין בסבלנות, וזה יהיה מאוד כדאי. תודה רבה לך, פזית שווייל. תודה רבה.